שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ערב טוב לכולם, אנחנו נמצאים בתוך הסדרה החדשה שלנו מספר בשם חזון יוחנן. גם אפשר לקרוא לספר הזה התגלות. וכמו שאנחנו למדנו, כל הספר הזה על עניין אחד. איזה עניין? אחרית הימים. איך להיות מוכנים לזמן של הסוף? להיות מוכנים לביאת המשיח. לכן הספר הזה, חזון יוחנן, או ההתגלות, ספר מאוד מאוד חשוב וגם מתאים לזמן שלנו עכשיו. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב. לפני שבוע אנחנו סיימנו הפרק הראשון והקשף פרק ב'. דרך אגב, כתוב בפרק ב' וגם בפרק ג', מסר מהמשיח לקהילות. בעצם אפשר להגיד שיש לנו בשני פרקים הללו שבעה מסרים לשבע קהילות. והקהילות הללו, ואנחנו דיברנו על זה, כל שבע קהילות הללו שהן נמצאות, איפה? בגלות. לכן כדי לפרש את הספר הזה באופן הנכון המושג גלות מאוד מאוד חשוב למרות שיש לנו מדינת ישראל ויש אנשים רוב העם שלנו עכשיו נמצא בארץ ישראל ברוך השם אבל עדיין באופן רוחני אנחנו עדיין בגלות למה? אין שכינת השם בעיר הקודש ירושלים, אין בית המקדש, אין עבודת השם בעיר הקודש ירושלים. לכן, יש הרבה דברים שאין לנו עכשיו, אבל בזמן שיש באמת הגאולה הסופית, יהיו לנו כל הדברים הללו. לכן, שוב, אנחנו צריכים להיות מוכנים וגם להבין מה חייב לקרות בזמן של הסוף כדי להביא את השינויים הללו. תסתכלו בבקשה בפסוק הראשון שלנו, פרק ב' ופסוק הראשון, המסר הראשון לקהילה בגלות בשם אפסוס. כתוב כאן בפסוק א', אל מלאך קהילת אפסוס. ולמדנו לפני שבוע מלאך אנחנו מדברים על מנהיג של הקהילה הזאת. מי שהוא ראש הקהילה הזאת. לכן הוא אחראי לכל הנשים הללו. לכן משיע צדקנו, יש לו מסר עבורו. ולא רק לקהילה הזאת, אבל עוד מעט, אנחנו נראה, יש שבעה מסרים לשבע קהילות. כתוב כאן, אל מלאק קהילת אפסוס כתוב. את אלה הדברים אומר, ואנחנו צריכים לשאול לעצמנו, מי מדבר עכשיו? כתוב כאן, אומר, מי אמר את זה? והתשובה היא, משיע צדקנו. לכן הוא מדבר, וגם אנחנו נלמד משהו חדש עליו. בכל שבעה המסרים הללו. שוב כתוב כאן, תכתוב את אלה הדברים, אומר האוחז במינו את שבעת הכוכבים. לכן משיח יש לו בתוך היד שלו המנהיג הזה. ולא רק המנהיג, גם אפשר להגיד, שמשיח באופן מיוחד עם כל הקהילות הללו. אנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות. אבל כתוב כאן, האומר, האוחז במינו את שבעת הכוכבים. הכוכב זה בעצם עוד מושג עבור מנהיג ראש הקהילה, כוכב, מלאך, מנהיג, אנחנו מדברים על אותו דבר. אומר האוחז בימינו את שבעת הכוכבים, ולא רק שיש לו את המנהיג בתוך היד שלו, גם כתוב בסוף הפסוק, המתהלך בין שבע מנורות הזהב. גם אפילו היום. בתוך כל קהילה שיש לה אמונה במשיח צדקנו, משיח באופן מיוחד שהוא איתנו. זאת היא הכוונה המתהלך בין שבע מנורות הזהב. למדנו לפני שבוע מנורה, בתוך ההקשר הזה מדברים על קהילה. למה שהשם שהוא קרא לקהילה מנורה, והתשובה מאוד מאוד פשוטה. אנחנו לומדים שהקהילה, מה בעצם התפקיד שלנו? להגיד, להאיר את כבודו של השם בעולם הזה. גם להגיד שהשם איתנו על ידי רק אלוהים, רק הקודש, בגלל האמונה שלנו במשאיר צדקנו. תוצאה מכך השם סיפק לנו באופן מיוחד הרוח שלו. לכן משיח הוא איתנו, כמו שכתוב כאן שהוא מתהלך בין שבע המנורות הזהב. וכאן זה ממש דומה למה שאנחנו אומרים גימו פעמים ביום. קדוש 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 השם סבות מלוא כל הארץ כבודו. כמובן, בפועל, זה יהיה את המציאות. מתי? בתוך מלכות השם. אבל עכשיו, העם שלו, העם הנאמן שלו, המאמנים, אנחנו צריכים להראות לאנשים שהשם איתנו, כבודו של השם נמצא בתוכנו, ורק על ידי מעשים טובים אפשר להעיד על העובדה הזאת. לכן מעניין מה שכתוב בהמשך. תסתכלו עכשיו לפסוק ב' אני יודע את מעשיך. כמובן, פלוני הוא לא נושר על ידי מעשים טובים. אבל לאחר מכן, אחרי שהוא קיבל את הישועה על ידי אמונה במשיח צדקנו, על ידי עבודתו של משיח לפני כמעט אלפיים שנה. מישהו שמקבל את זה הוא נושר, ובגלל הכוח שאנחנו דיברנו עליו, בגלל רוח הקודש איתנו, כמובן יש לנו קריאה. מה הקריאה שלנו? לעשות את רצונו של השם, לעשות את מעשים טובים. לכן בלי שום ספק, רואי משהו כאן. משיח כתוב כאן שהוא יודע את המעשים שלנו, מעשיך, ולא רק המעשים, גם המאמץ כתוב כאן, ואת עמך, ואת סבלנותך, שאינך יכול לשאת אנשי רשע. ומשהו מאוד מאוד טוב, משיח, שהוא שם לב לכל הדברים שלנו. מה שאנחנו עושים, גם המאמץ שלנו, וגם שאין לנו את הרצון, כמו שכתוב כאן, כתוב שאינך יכול לצאת אנשי רשע. רשע, כמובן המילה הזאת שהיא קשורה לחטא. לכן מישהו עם אמונה, הוא לא רוצה שום רמז לחטא. בתוך הקהילה שלו, בתוך העיר שלו, שהוא עובד והוא עומד נגד כל דבר כזה. וגם אנשי רשע, אנחנו לא רוצים לסבול אותם. לכן הקהילה הזאת בהתחלה קהילה טובה. גם כתוב בהמשך באותו פסוק, חצי השני של פסוק ב', בחנת את המקנאים עצמם. של אחים. היו אנשים, וגם אפילו היום, אבל בזמן של הסוף, אחרית הימים, יהיו עוד אנשים שהם יגידו שהשם שלח אותם בעולם הזה כדי לעשות משהו, כדי להיות את המילדים שלו, כדי להגיד דברים. אבל כמו שמשיח, הוא לימד אותנו. בזמן שהסוף יהיו הרבה נביאי שקל. וזה בדיוק כוונתו של הקטע הזה. שוב, בחנת זה משהו טוב, לבדוק מישהו, לבדוק באמת, אם הוא מהשמיים או לא. אם שהוא מדבר את האמת לפי תורת משה, וגם הנביאים וגם השלכים או לא. לכן הקהילה הזאת וגם המנהיג שהוא בחן. כתוב כאן, בחנת את המקנים עצמם של אחים ואינם. לפי ההוכחה, לפי המילים שלהם, לפי המעשים שלהם, הם שקרנים. לא נשלחו על ידי השם. וגם כתוב, ומצאתם אותם, כמו שאני אמרתי לכם, כוזבים, שקרנים. לא למדו, לא... פעלו לפי האמת. עכשיו פסוק ג' יש לך סבלנות וסבלת בגלל שמי ולא עייפת. לכן עוד דברים חיוביים. קודם כל כתוב כאן שהם מוכנים לסבול בגלל האמונה שלהם וגם בגלל שמו של משיח ישו. אנשים, לפני הרבה זמן, גם בימינו, אבל העיקר הוא באחרית הימים. השם יהושע מנצרת, אנשים לא רוצים לשמוע את השם הזה, וגם יהיו רדיפות על אלה נאמנים לו, לא, בדיוק כמו שכתוב כאן. יש לך סבלנות, וגם סבלת בגלל שמי, והם לא היו עייפים. למה? כל מעשה טוב, כל עניין נאמן ש, שמישהו עושה עבור השם, בגלל האמונה שלו, בגלל עבודת השם, בגלל שהוא רוצה לשרת אותו, מהי התוצאה ממעשה טוב? כוח מהשמיים. לכן אין הפתעה כאן כתוב. שהאנשים הללו למרות שהם סבלו אבל הם לא הגיעו למצב שהם היו עייפים בגלל המשיכה מהשמיים. תסתכלו עכשיו לפסוק ד' כתוב כאן אבל יש לי טענה נגדך כי עזבת את אהבתך הראשונה ואיך להבין את זה לפי הפרשנים, לפי המסורת, האהבה הראשונה זה בעצם לאהוב את משיח ולעבוד אותו. ועכשיו, לפי המעשים זה בסדר, אבל לפי המצב של הלב, הם לא עושים את זה על ידי אהבה, על ידי אהבת השם כמו שצריך. הם עושים את זה לפי האמת, אבל לא עם הכוונה הנכונה. לכן משה, כשהוא דיבר כך, הוא אמר, אבל יש לי טענה נגדך, כי עזבת את אהבתך הראשונה, לכן זכור מניים נפלת? פעם, האנשים הללו, למרות שהם היו בני יעקב יהודים, אבל... הם נפלו מהקשר טוב לא והיו בגלות וגם עונש שהיו עליהם אבל עכשיו על ידי אמונה במשיחת עדכנו שהם חזרו בתשובה אבל לצערנו הרב האנשים הללו הם עושים אבל לא עם הכוונה נכונה לא על ידי אהבה חזקה לגבי משיח, סכנו, לכן, סכנו, לכן כתוב כאן, לכן זכור מניים נפלת, וחזור בתשובה, ועשה את המעשים הראשונים. ומעשים הראשונים, כמובן, זה להגיד תודה למשיח, זה לעבוד אותו. זה גם להעיד, לא בגלל חובה לעשות כך אבל, בגלל אהבה אמיתית. לא בגלל מישהו חייב, אבל מישהו בכל ליבו רוצה לעשות את זה. וכל המעשים שלו, כל דבר מבוסס על אהבה. לכן שוב הוא אומר, זכור מנין נפלת. וחזור בתשובה, ועשה את מעשים הראשונים, שאם לא כן, זאת אומרת, אם אתם לא עושים את זה כמו שצריך, כתוב כאן, אבוא עליך ואסיר את מנורתך ממקומה. זאת אומרת, הקהילה לא תהיה. השם שהוא יסיר את הסמכות וגם הקריאה וכולי וכולי מי הללו. אם לא תחזור בתשובה. לכן גם לאלה עם אמונה, אלה ש, שקיבלו את הישועה, גם לחזור בתשובה. כל חיינו, בכל צעד וצעד אנחנו צריכים לדעת משהו. תמיד יש מקום לחזור בתשובה. אנחנו רוצים להיות אנשים מושלמים לגבי האמת. לכן כל יום עניין של לחזור בתשובה. תסתכלו עכשיו לפסוק ו' אך זאת לזותך. יש זכות. מה זכות? עוד פעם. אך זאת לזכותך. אתה שונא את מעשה הניקולסים. מה המילה הזאת? זה לא באמת עברית, זה נכון. המילה הזאת נובעת משתי מילים משפה יוונית. קודם כל, רואים כאן הניקו. ופה אנחנו מדברים על ניצחון. המילה הזאת בעצם, ויש אנשים יודעים את המותג של נעלי ספורט, נייט. לכן אנחנו מדברים על אותה מילה. מה השם נייט? מה המשמעות של המילה הזאת? ניצחון, לנצח. אבל כאן כתוב עוד פעם, משיח שהוא מרוצה עם הקהילה הזאת בגלל, כתוב כאן, אתם שונאים את מעשי הניקולסים. כאן יש עוד מילה. והמילה השנייה זה בעצם עם. ויש אנשים שהם רוצים בעצם, אפשר להגיד, להיות בשלטון מעל אנשים, שלטון באנשים אחרים. זה לא טוב. אנחנו לא רוצים להיות מעליהם, אנחנו רוצים להיות מתחת כדי להרים אותם, לעזור להם. לכן אנחנו לא רוצים לנצח, לנצח את האנשים, אבל לעזור להם. להגיע לניצחון. לכן הוא אומר כאן, כל הכבוד לקהילה הזאת. אתם שונאים את אלה שהם רוצים להשתמש בתפקיד שלהם, הקריאה שלהם כדי רק להיות מנהגים על אנשים, במקום באמת לעזור לאנשים. שוב, כתוב כאן, אתה שונא את מעשי הניקולסים אשר גם אני שונא. משיח שהוא לא נכנס לעולם הזה כדי למלוך. פעם שנייה, כאשר שהוא יחזור לעולם הזה, שהוא מלך המשיח, שהוא באמת ימלוך. אבל פעם ראשונה שהוא בא כדוגמה, והוא עשה הרבה דברים, אחד מהם שהוא היה הדוגמה בשבילנו. והוא לא בא כדי להיות בשלטון, אבל כדי לעזור. למסור את נפשו, מסירות נפש, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות גם. כתוב פה בפסוק הבא, פסוק ז', וכאן הפסוק הזה מופיע בכל מסר לכל שבע קהילות. הוא אומר פה, מי שאוזן לו, ואנחנו לא מדברים על אוזן, רגילה, אבל אוזן רוחנית. מי שאפשר לשמוע את הרוח, לכן אומר כאן בפסוק שלנו, מי שאוזן לו, לא, ישמע נא מה שהרוח אומרת לקהילות. לכן מעניין עכשיו, זה בלשון רבים. לכן זה כדי לעזור לנו להבין, למרות שהוא אמר את זה לקהילה אחת. הקהילה שנמצאת באפסוס. גם אנחנו יודעים, המסר זה מתאים לכל הקהילות. לכן כתוב כאן, מי שאוזן לו ישמע נע מה שהרוח אומר לקהילות. המנצח, וכאן הוא רוצה שיש לו ניצחון, אבל לא על אנשים אחרים, אבל כדי לעשות את רצונו. כתוב כאן, המנצח אתן לו לאכול מעץ החיים אשר בגן אלוהים. גן אלוהים שינוי, לא כתוב גן עדן, אבל גן אלוהים משמע מלכות השם. והוא אמר, מישהו שהולך באופן נאמן, מישהו שרוצה לקיים את הרצון שלי, מישהו כזה, תהיה לו את הזכות כדי לאכול מעץ החיים משהו טוב. עכשיו בואו נתקדם למסר הבא, זה מתחיל בפסוק ח', כתוב כאן, אל מלאך קהילה סמרנה כתוב. לכן עוד קהילה, גם הקהילה הזאת נמצאת בגלות בטורקיה, וכתוב כאן השם של העיר, סמירנה. כתוב כאן, תכתוב את אלה הדברים, אומר ושוב. מי מדבר עכשיו? עדיין משיח. זה המסר לכל הקהילות הללו. לכן, את אלה הדברים, אומר הראשון והאחרון. ושוב, זה לא פעם ראשונה שאנחנו ראינו את הביטוי הזה, שהוא הראשון, הוא התחיל הכל. שהוא בורא העולם, ולמדנו מרב שאול. כתוב כמובן בספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אבל בפועל זה משיג צדקנו, שהוא בורא העולם. לכן כתוב כאן שמשיג שהוא הראשון וגם האחרון. הוא התחיל הכל והוא יביא הכל לסיומו. מה שהוא רוצה להגיד. בלי משיח אין בריאת העולם וגם בלי משיח אין מלכות השם. וגם כתוב המשיח אשר מת ויחי. הוא מת אבל שהוא קם מהמתים והוא חי עכשיו. למה זה חשוב? כל פעם שיש רמז לתחיית המתים, מה צריך להיכנס למקשבות שלנו? והתשובה היא מלכות השם. אנחנו מדברים על חיים, אבל חיים שונים ממש מעת שאנשים חיים בעולם הזה עכשיו. מדברים חי, חיים ברוח, רוח אלוהים. חיים מתאימים למלכות השם. שוב, כתוב כאן, את אלה הדברים אומר הראשון והאחרון, אשר מת ויחי, אני יודע את צרתך. ויש דגש כאן על צרות. ושוב, ראינו את זה במסר הראשון, שיש רדיפות בדרך. והוא אמר כאן, אני מכיר כל הצרות שלכם. שוב, אני יודע את צרתך ואת העוני שלך. לכן, אין להם באופן גשמי הרבה. בגלל, בתקופה הזאת, אנשים באמת סבלו בגלל האמונה שלהם. וכתוב כאן, ואת העוני שלך, אלא, ועכשיו שהוא רוצה לדבר, בבחינה אחרת, מבחינת, בחינה רוחנית, אפשר להגיד. לכן, אלה שעשיר אתה. אולי מאוד מאוד עני בעולם הזה באופן גשמי, אבל עכשיו באופן חני שיש להם הרבה, איפה? לא בעולם הזה, אבל בעולם הבא. לכן הקהילה הזאת שנמצאת בצמירנה, אין להם הרבה, אבל במחות השם יהיו להם הרבה הרבה דברים טובים, וכתוב כאן, אלא שעשיר אתה ואת גדופם של האומרים, יהודים אנחנו, ורוב האנשים לא מבינים את זה, יהיו אנשים שהם יגידו שהברית עם השם זה איתם, שהם באמת עם אלוהים ולא עם ישראל. לכן הם יחו את המושג יהודים, אבל כתוב כאן, הגידופם, מאוד מאוד רציני העניין שלנו, ואת גדופם של האומרים, יהודים אנחנו, אבל בפועל כתוב ואינם, לא יהודים, והקהילה שלהם, אלא כנסת השטן. הוא לא מדבר על יהודים, הוא מדבר על אלה. שחושבים שעכשיו שהם עם אלוהים. לכן מאוד מאוד עצוב שיש אנשים שהם חושבים השם לא עכשיו עם עם ישראל. שיש בעצם ניתוק על זה. זה לא נכון. השם שהוא יהיה נאמן לעם ישראל. העובדה שיש יהודים שחוזרים, עולים לארץ. זה סימן שהשם איתנו והוא ישמור את ההבטחות שהוא הבטיח לעם ישראל. אין מחליף לעם ישראל. לכן זה בדיוק על מה הפסוק הזה מספר עליו. אלה שהם חושבים אנחנו עם ישראל עכשיו, אנחנו uh, עם יהודי ויש לנו כל ההבטחות השם, לא בשביל עם ישראל. זה שטויות, זה לא נכון, ומשיח שהוא כעס על האנשים הללו. לכן הפסוק הזה מאוד מאוד חשוב. וכתוב כאן שיש להם כנסת, בית כנסת של השטן. זה לא אומר שבית כנסת שייך להסתן, רק אלה, והם לא היו יהודים, שקרנים, אלה שמוצאים לקחת מה שהשם הבטיח לעם ישראל. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה ואנחנו נמשיך בתוך המסר הזה לקהילה שהייתה בעיר סמירנה. תודה רבה לכם. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.